שלום לכולם, כאן שי לירון וברוכים הבאים לעוד סרטון בגיימסאסל. והיום באתי לדבר איתכם על העניין של כסף מיוטיוב. אז למי שראה ולמי שלא ראה, התחלתי בעצם בחודש האחרון להרוויח כסף מיוטיוב באמצעות הפרסומות. אז ככה, רוב הכסף הזה הולך כנראה ללכת על דברים שקשורים לגיימינג, לאו דווקא דברים שאני אעלה לערוץ, וזאת מהסיבה הפשוטה שגיימינג זה אחד מהתחביבים הכי גדולים בחיים שלי. אז למה אני אומר כנראה ולמה דברים שלא קשורים לערוץ? אני יודע שזה נהוג בעיקר אצל ילדים קטנים בקהילה לחשוב מאיזושהי סיבה שאת הכסף שאנחנו צריכים להרוויח ביוטיוב אנחנו צריכים להשקיע חזרה בערוץ, וזה ממש ממש מטומטם. עכשיו, אני יודע שאתם באים לצעוק עליי, תענוכי, איך אתה מעז, אם אנחנו לא היינו צופים בערוץ שלך, לא היה לך את הכסף הזה. אז אני רוצה להסביר לכם דבר. בעצם יוטיוב נותנים לנו את הכסף הזה על זה שאנחנו מביאים להם עוד קהל ליוטיוב שצופה בפרסומות שהם מוכרים והם מרוויחים כסף. אז הם נותנים לנו את התגמול על העבודה הקשה שעשינו ועשינו להם כסף, וזה בדיוק כמו בוס בחברת הייטק. אם תלכו לעבוד בחברת הייטק ותפתחו איזשהו קטע קוד באיזושהי תוכנה, אז הבוס שלכם ייתן לכם כסף על הקטע הזה שעשיתם בתוך תוכנה שהוא הולך למכור, והוא לא יכול להגיד לכם ביום של המשכורת, רגע, לפני שאתם מקבלים את הצ'ק אתם קיבלתם את הכסף הזה, אבל שתדעו, אנחנו אלה שנתנו לכם את הכסף, אז אתם חייבים להחזיר את זה לחברה. זה נשמע מטומטם לכל הדעות, בייחוד כשבקהילה הכלל עולמית אין דברים כאלה. אין הרבה דברים בקהילה הכלל עולמית שיש מאיזושהים סיבות מטומטמות בקהילה הישראלית, שזה מונח שאני שונא, אבל את זה נשאיר לסרטון אחר שאני אעשה בהמשך. אין את הדברים האלה, וזה בגלל שאנחנו יש לנו פחות ניסיון בתחום, פחות שנים, והקהילה שלנו הרבה פחות גדולה. מכיוון זה יש כל מיני דברים מטומטמים שאין בחול, כמו הקטע הזה. יוטיובר שמרוויח כסף זה כמו בן אדם שעובד, זה בדיוק אותו דבר, והתגמול הוא על העבודה הקשה. זה לא שאתם תראו את לא יודע, פיודיפיי עכשיו משקיע את כל הכסף שהוא קיבל חזרה ביוטיוב. לא, יש לו חשבונות לשלם ויש לו דברים אחרים לעשות עם הכסף, לאו דווקא פשוט להחזיר את זה לקהל שלו ולהשקיע עוד כסף בערוץ, כי שוב פעם זה נורא נורא מטומטם. זה כסף שאנחנו מקבלים, ויוטיובר שמקבל את הכסף הזה לא חייב בהכרח להחזיר אותו לערוץ. מצידי שיקח כל שקל ויהנה איתו ויצא לחופשת סקי איתו מצידי, כי זה תגמול של היוטיובר על העבודה הקשה, זה לא כסף שהוא מקבל כדי להמשיך לפתח את הערוץ. בשונה מזה יש כמובן דונאשנס שנמצאים גם אצלי, אבל פה הנושא שונה, בגלל שהדונאשנס מיועדים דווקא כן לשיפור הערוץ. אם אני אקבל דונאשן, אז הדונאשן הזאת תלך אך ורק לשיפור הערוץ, היא לא תלך לכיס האישי שלי. כי בעצם כשבן אדם תורם, הוא תורם כדי שאיכות הסרטונים תעלה, הוא אוהב את התוכן, הוא רוצה עוד, והוא רוצה באיכות יותר גבוהה. אז אם אני מקבל דונאשן, כמובן שאני לא אחשוב אפילו לא לרגע לקחת את זה לכספי, לכיס הפרטי שלי ולעשות עם זה מה שאני רוצה, אלא אני אשמור את זה ואחסוך עם זה למיקרופון חדש כדי שתוכלו לשמוע אותי יותר טוב, או לא יודע, לדברים פשוט שיעזרו לי להיות יוטיובר יותר טוב ויותר מקצועי, כמו יוטיוב, כמו לא יוטיוב, כמו מיקרופון שהזכרתי לפני שנייה. ודווקא כשאני עדיין ערוץ קטן ביחסית להרבה יוטיוברים בקהילה, אני רוצה לדבר איתכם על העניין הזה של קמפיינים בסרטונים ופרסומות לחברות גדולות. אז יש את כל העניין הזה עם מילקי, והיה גם עם קצת עם פנטה ודברים כאלה ואחרים, שבעצם חברות גדולות נורא משלמות ליוטיוברים גדולים בקהילה כדי שיפרסמו את המוצר שלהם. אז מבחינתי אין שום בעיה עם העניין, מכיוון שאנחנו ממשיכים לקבל תוכן טוב. כמובן שיש יוטיוברים, אפילו יש יוטיובר כזה בקהילה שעושה את הפרסומות
וחזר לעלות רק, רק כדי שימשיכו להציע לו קמפיינים, ובוא נודה שההנאה שלו, האמת שלא בוא נודה, לא ממש הזכרתי את שמו, אבל אפשר לנחש, זה לא כזה קשה לדעת על מי אני מדבר, והוא, אני מאמין שהוא מעלה, זו דעתי האישית, אני לא יכול כמובן לדעת מה קורה שם, אבל אני חושב שהוא פשוט מעלה רק כדי לתרץ, הנה יש לי סרטון, עדיין יש לי קהל, אל תעזבו את הערוץ, וכדי שהוא יוכל להמשיך לקבל קמפיינים, מי שיודע על מי אני מדבר, מוזמן להגיד לי את הדעה שלו בעניין הזה גם. אז מבחינתי, אין שום דבר רע בקמפיין שיוטיובר עושה ומרוויח עוד כסף מהערוץ. להפך, מגיע לו, הוא עבד קשה, ואם הוא מעלה קמפיין, אין לי שום בעיה שהוא גם יעלה סוג של קמפיין פרסום כל סרטון, שכל סרטון או כל סרטון שני שלו או שלישי שלו יהיו עם קמפיין, כל עוד אני מקבל את אותו התוכן, אין לי שום בעיה עם זה. כי אם היוטיובר ממשיך להשקיע ובנוסף מוצא דרך לעשות עוד כסף, בכבוד, שיהיה לו בכיף, שיהנה, מגיע לו אחרי הכל. כי אם הוא לא מפסיק לעלות והוא ממשיך לעבוד קשה, אז שיעשה את הכסף, מה אכפת לי, אני עדיין מקבל את התוכן שבשבילו נרשמתי לערוץ. ואם אני לא מקבל את התוכן שבשבילו נרשמתי לערוץ, ואני חושב שהיוטיובר מזלזל ולא משקיע, זה כבר דבר אחר. ואם הוא עושה את הסרטונים רק בשביל הפרסומות, ברור שזה דבר שצריך להתנגד אליו. אבל אם הוא ממשיך להשקיע, רואים שהסרטונים ממשיכים בעצם באותה תדירות, אולי הוא פתאום יפסיק לעלות איזה זמן מה בגלל דברים פרטיים שקורים לו בחיים, שיכולים להיות אלף ואחד דברים שבגללם יוטיובר יפסיק לעלות למשך זמן מסוים, אין לי שום בעיה שהוא יפסיק לעלות ויחזור וימשיך אחר כך. כי בעצם אם אתה עושה קמפיין אתה מרוויח עוד כסף שאתה יכול אמנם לקחת אותו לחיים האישיים, אבל זה גם משהו שיותר מגביר לך את המוטיבציה לעסוק ביוטיוב, וכמובן גם יכול להיות שהם משתמשים גם בחלק מהכסף כדי לעזור או לערוץ ביוטיוב ולפתח אותו, שזה דבר כמובן מבורך. אז זהו חבר'ה, זה כל מה שהיה לי להגיד בעניין, ואני אשמח לשמוע את הדעות שלכם. בקומנטרי הקודם שעשיתי ראיתי המון דעות של אנשים, ואני מבקש שזה יקרה שוב, כי כיף לי לקרוא את התגובות שלכם, כיף לי לראות את הדעות שלכם על כל סרטון, ובאמת תמשיכו להגיב גם אם אני לא מגיב לכם על התגובה, שאתם רושמים לי איזה תגובה של סרטון טוב, זה לא אומר שלא ראיתי וזה לא אומר שאני לא שמח על זה. אני נורא שמח לראות כל תגובה של סרטון טוב או כל תגובה של בעצם התגובה על הנושא בסרטון, של קומנטרי לדוגמה כמו זה, או אפילו הערה בונה על משהו שעשיתי בסרטון, אני גם אשמח, כי אני אשמח לראות שהקהל מגיב לסרטונים, הוא בעצם רואה תוכן ויש לו מה להגיד על זה. כל עוד זה לא סתם כללות והתנהגות ילדותית, אני תמיד אשמח לדעת מה עובר לכם בראש. גם אם אני לא מגיב על זה, זה לא אומר שאני לא קורא את זה, אוקיי? אלא אם כן באמת אין לי זמן לקרוא את זה ואני אגיב על זה או אקרא את זה אחר כך. אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם לא לשכוח לסמן את זה כדי שאני אדע להמשיך לעשות סרטונים כמו זה. אם אתם רוצים לקבל עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש, לא לשכוח להירשם לערוץ. אני הייתי שי לירון ונתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.